דני, הזמנתי את השיחה הזאת בשביל לדבר איתך על הביצועים בתקופה האחרונה. תקשיב, אתה לא עומד ביעדים, זה פשוט לא טוב. וואי, אני באמת מצטער. זה ממש קשה לי לשמוע את זה. דני, השתדלות זה לא מספיק. כמה פעמים אני צריך להקריא לך את אותם דברים? אתה בכלל מקשיב? בטח שאני מקשיב, אבל אתה יודע באיזה לחץ אני נמצא, איזה עומס יש לי עם המשימות. מה קשור עומס? אתה היחידי שעובד פה קשה, כולנו פה בלחץ. אבל זה לא מה שאמרתי, אני מנסה להסביר לך את המצב שלי. דני, תפסיק להתלונן ובוא נדבר על הדברים בצורה ברורה, בסדר? התלונות האלה לא מקדמות אותנו לשום מקום, והגיע הזמן שאתה תתאפס. אבל רגע, מה ההתנפלות? אם העבודה קשה לך מדי, אולי זה לא המקום בשבילך. אני עובד שעות נוספות כל שבוע, דני, עזוב. אין לי מושג מה אתה עושה בכל השעות הנוספות האלה, זה פשוט לא פוגע. אני עושה את הכי טוב שאני יכול. אם אתה חושב שאני כזה גרוע, אולי באמת אני אחפש לעצמי מקום אחר. אולי באמת כדאי, אי אפשר להמשיך ככה, להשקיע זמן ומאמץ ולא לקבל תוצאות. בדוגמה הזאת אנחנו רואים שיחה קשה שהידרדרה למשבר שבניהול יותר נכון אפשר היה למנוע. המנהל לא מקשיב, מגיב בצורה רגשית מהבטן, קוטע את הדברים של דני, לא באמת מנסה להבין מאיפה הדברים נובעים, ואפשר לראות איך השיחה הזאת מדרדרת לקרע, אולי אפילו לפיטורים, שלא בהכרח מוצדקים. אין פה משוב, אין פה הערכת ביצועים, יש פה פורקן של תסכול וכעס, שלא מקדם לשום מקום.